שלום לכולם זה מוחמד זבידאת, היום אני מציג לכם את החלק השני של פנימוטורקס. בחלק הזה אנחנו נתמקד בדגישים, בהגדרות ובהנחיות איך לטפל יותר טוב בפנימוטורקס. ברשותכם אני חוזר לשקופית האחרונה של ההרצאה הראשונה של פנימוטורקס, לגבי הכנסת נידל דקומפרשן או נידל אפליקיישן. בדרך כלל, כמו שאמרנו, מקובל להכניס אה, מחט בין מרווח בין צלעי, שני שלישי, מעל הצלע, במנח שהוא מדיקלוויקולרי. בדרך כלל אנחנו מכניסים מעל הצלע, כי מתחת לצלע יש לנו את הכלי דם, את הבלוטות לימפה ואת העצבים. לכן מקובל להכניס מחט אה, מעל הצלע. אמרנו שבעבר, ואפילו עד היום, מקובל להכניס אה, את המחט ב... מנח הזה שהוא מידי קלוויקולרי וזו בדרך כלל פעולה באישית פעולת שטח שאין לנו נקז כזה שהוא זמין אבל הדגש החדש כאן הוא שאפשר גם להכניס מחט במרווח בין צעי 4-5 מעל הצלע במנח שהוא בית שכי קדמי אינטריו אקסילרי ליין ו... למה זה ככה? כי עשו כמה מחקרים ומצאו שהעובי של בית חזה באזור של המידי קלוויקולר לעין, זו בדרך כלל 4.5 סנטימטר, והמחט שאנחנו משתמשים בה היא בדרך כלל 5 סנטימטר. לכן תרשו לי להגיד שהסיכוי להצלחה הוא אה, נע בין אה, חצי עד 1 סנטימטר, וזה בדרך כלל לא מספיק. אם אנחנו מסתכלים על התמונה כאן להמחשה, אם אנחנו נסתכל על הצד הימני של התמונה, אנחנו נראה נקודה אדומה, וזה האזור שמכניסים בו את המאחט, Needle Application, זה בדרך כלל מרווח בין צלעי שני שלישי מעל הצלע, ואם אנחנו נסתכל, ה-Average הממוצע של עובי בית חזה באותו אזור, באותו אזור הוא 4.28 סנטימטר, וזה בדרך כלל המרווח עד להגעה. של הפלאורה לכן מחט שהיא חמישה, חמישה סנטימטר היא בספק שתספיק לנו במקרה והחולה הוא קצת יותר טיפה שמן טיפה יותר עבה אז זה הסיכוי להצלחה הוא פחות טוב מצד שני אם אנחנו נסתכל על הצד הימני של התמונה בנקודה בצבע הירוק, אנחנו נסתכל שהמרווח הזה הוא מרווח אה, בית שכי קדמי אינטריור אקסלרי לעין, זה בדרך כלל מכניסים גם מחט בהמלצות החדשות וגם אנחנו מכניסים נקז חזה והמקום הזה הוא מיוחד כי הממוצע של עובי בית חזה באותו אזור עד להגעה לפליאורה זה בדרך כלל 3.42 סנטימטר. לגבי הכנסת נקז חזה צ'סט טיוב בעבר וכיום עדיין מקובל להשתמש בנקזי חזה בצינורות שהם לפי גדלים, לפי, בדרך כלל זה הולך לפי מידה שנקראת פרנץ', ובדרך כלל משתמשים לחזה אוויר, צינור שהוא בגודל בין 24 עד 28 פרנץ', ובמקרה של הימוטורקס שזה חזה דם, משתמשים בדרך כלל ב-32 פרנץ' ומעלה, במקרה של חזה דם. אבל עשו הרבה מחקרים על זה ומצאו שכמעט ואין הבדל בין נקז חזה שהוא גדול או קטן מבחינת כאבים, מבחינת אפקטיביות של הנקז ולאחר מכן האחוז של הסיפוחים. לכן כל נקז שיש לך ביד הוא כן מתאים להכנסה. במיוחד אם אנחנו מדברים על חזה אוויר ובמיוחד אם אנחנו מדברים על אדולטס. לגבי ילדים זה הולך לפי סקאלה אחרת, לפי הגודל של הילד, לפי סולם ברסלו בדרך כלל, אבל מקובל להשתמש בחור נקז וזה בדרך כלל לא פוגע לא באפקטיביות ולא פוגע אה, לגבי אה, סיכונים ולגבי אה, יעילות של הנקז. וכמו שאמרנו, מיקום ההכנסה של הנקז זה בדרך כלל במרווח בין צלעי 4-5 או 5-6, מעל הצלע, במרווח או במנח, interior auxiliary line, גם בחזה אוויר, גם בחזה דם, ו... אין כזה דבר mid-axillary line שכבר אנחנו שמענו על זה הרבה בעבר ולמדנו על זה, זה נעלם, פשוט נעלם. המרווח mid-axillary line, אנחנו לא משתמשים במרווח הזה להכנסת נקז, אלא אנחנו משתמשים במרווח שהוא נקרא, uh, במנח שהוא נקרא אינטריו אקסלרי ליין. בדרך כלל, ככלל אצבע, אנחנו משאירים נקז חזה במקרה של תנאי מוטורקס. למשך 24 שעות, בדרך כלל מקובל לעשות כל 6 שעות אצלנו חזה לראות את ההתפשטות של הריאה ואת הנסיגה של פנימוטורקס, ובמקרה של חזה דם, בדרך כלל משאירים נקז חזה עד שאנחנו רואים הפרשה של דם שהיא פחות מ-200cc במשך 24 שעות. בתמונה הזו אני מציג לכם דוגמה של נקזי חזה צ'סטי טיובס ובגדלים שונים בעובי שונה וזה בדרך כלל כמו שאמרנו מגיע בפרנץ' אם אנחנו נסתכל יש לנו שהוא נקז שהוא עבה יותר עבה פחות אבל תכלס זה לא משנה אם יש לנו במקרה של חזה אוויר אם זה צינור עבה. עם עוז צינור שהוא דק יותר זה לא משנה כי גם ככה אוויר יכול לעבור בחופשיות וזה לא פוגע באפקטיביות של הנקז. ואיך זה נראה במציאות? בגברים בדרך כלל המרווח שהוא interior accelary line זה בדרך כלל מגיע ואנחנו מכניסים את הנקז חזה, באזור של במרווח באמצעי 4-5 או 5-6 במרווח שהוא אינטריו אקסלרי ליין זה בדרך כלל מקביל לפטמה ובנשים זה מקביל למשהו שנקרא אינפרה ממרי קריס כמו שאנחנו רואים בתמונה השמאלית אה, שמאלית ביותר. כמה אה, מילים על הימוטורקס, כי יש כמה מקרים שיש לנו אה, משהו שהוא משולב של חזה אוויר עם חזה דם, ואז נקרא הימו ואם אנחנו נדבר על הימוטורקס, הסיבה השכיחה ביותר לדימום במצב של חזה דם, זה דימום שנובע כתוצאה מפגיעה מרקמת הראיה עצמה, מפרנכימה של הראיה, אם זה ירי או שזה דקירה ישירה לרקמת הראיה, או כל פגיעה אחרת שיכולה לפגוע ברקמת הראיה עצמה ואז היא מדממת, ויש עוד סיבות נוספות שיכולים להוות סיבה להמוטורקס חוץ, חוץ מפגיעה בפרנכימה של הריאה, זה יכול להיות כתוצאה מפגיעה ורידית או פגיעה עורקית, או פגיעה בכלי דם שאינטרקוסטליים או דימום מאיברים סמוכים לריאה. כמו שאמרנו, הבדיקה האבחנתית במצב של טנשן תנומוטורקס זה בדרך כלל חשד קליני או קליניקה של החולה, אנחנו לא מחכים לצילום. במקרה של נמוטורקס, יכול, יכול להיות שאנחנו לא ממש בטוחים, או שהתמונה לא ממש ברורה, ובדרך כלל אנחנו יכולים להתקדם באזור של צילום חזה או CT. אבל בהנמוטורקס, הבדיקה הספציפית ביותר לאבחנה של חזה דם, זה בדרך כלל CT. ונקודה מספר, eh, נקודה אחרונה לגבי הימוטורקס ואחד הנקודות החשובות שבגללן eh, אפשר להכניס או מקובל להכניס חולה לחדר ניתוח, לחפש איפה דימום ולא, ולא להסתפק eh, בנקה, בנקז חזה, זה בדרך כלל שלושה אינדיקציות עיקריות. אינדיקציה מספר אחד זה שאנחנו מכניסים נקז חזה, ולאחר נקז חזה אנחנו מוצאים מעל 1500cc של דם, מעל ליטר וחצי של דם, באופן מיידי לאחר הכנסת נקז חזה. במקרה הזה אנחנו מטיסים את החולה לחדר ניתוח. נקודה מספר 2, אם אנחנו מכניסים נקז חזה, ואז נקז חזה מנקז בין 150cc עד 200cc כל שעה במשך השעתיים עד ארבע שעות הראשונות. במקרה הזה גם אנחנו לוקחים את החולה לחדר ניתוח. נקודה מספר שלוש, זה חולה שאין לו קריטריון אחד ואין לו קריטריון שתיים, אבל זה חולה שהוא חולה, הנקז מנקז איזשהו דם, כמות מסוימת, אבל לא קשורה לאחד או שתיים, ובכל מקרה החולה הוא לא יציב והוא יצטרך מנות דם חוזרות כדי לייצב את החולה הזה. אז אנחנו חושדים שהחולה מדמם ממקור שלא ידוע לנו ולכן אנחנו גם לוקחים את החולה הזה לחדר ניתוח. שלושת האינדיקציות העיקריות האלה, כל אינדיקציה בפני עצמה, לפי, לפיה אנחנו יכולים להכניס חולה לחדר ניתוח. תיאוריית שטיפת הנייטרוגן,נייטרוגן וושאווט תיאורי, היא תיאוריה מאוד חשובה שתעזור לנו לטפל בחולים עם פנואימוטורקס ואני מסכם את התיאוריה הזו במשפט הראשון כבר שכל חולה עם חזה אוויר יקבל חמצן בין 3 עד 10 ליטר ללא קשר לסיטורציה של החולה אם לחולה סיטורציה 100 או 98 כל חולה עם חזה אוויר יקבל חמצן ומה הכוונה מאחורי זה ומה המשמעות מאחורי זה בדרך כלל אם אנחנו, אם אתם זוכרים, שדיברנו בחלק הראשון, ההגדרה של פנימוטורקס זה אוויר שנכנס בין שתי הפלאורות, ואז האוויר שנכנס הוא לא רק חמצן, הוא גם מכיל נייטרוג'ן. נייטרוג'ן מהווה 78% מהאטמוספירה. לכן נייטרוג'ן שבזמן שאיפה, נייטרוג'ן גם מצטבר בין שתי שכבות הפלאורה. ולצערנו, הפלאורה אינה יכולה לטפל ואינה יודעת לטפל בנייטרוג'ן. ואז מה שקורה אם אנחנו ניתן חמצן, החמצן נכנס לאותו מקום של אה, נייטרוג'ן, איפה אה, בין שתי הפליורות, ואז פשוט הוא דוחף ושוטף washout the נייטרוג'ן לכיוון של האלווילות, והאלווילות כן יודעות טוב מאוד לפנות נייטרוג'ן בנשיפה. לכן החמצן עוזר לנו בשטיפה של נייטרוג'ן ועוזר לנו בנסיגה וספיגה מחדש של חזה אוויר ועשו כמה מחקרים על זה ומצאו שמתן חמצן תמיכתי אפילו יכול לשפר את הזמן של הספיגה מחדש ואת התפשטות מחדש של הריאה והנסיגה של פנימוטורקס אפילו בשלושה עד ארבעה פעמים בהשוואה לאנשים שלא קיבלו חמצן תמיכתי. לכן חשוב מאוד לתת לחולים אלה חמצן אפילו אם הסיטורציה היא תקינה, לכן כמו שאתם יודעים מקובל במקרה, במקרים של פנימוטורקס, של מקרים של חזה אוויר שהוא קטן והחולה יציב, זה פשוט הטיפול יהיה חמצן והשגחה, ומה המטרה של חמצן? זה המטרה, כמו שאמרנו, זה לפי תאוריית nitrogen washout theory, זה לשטוף את הניטרוגן. אני הרכזתי לכם פה כמה נקודות חשובות. נתחיל מנקודה אחת שכבר אתם יודעים, מתן חמצן בין 3 עד 10 ליטר מאפשר ספיגה מה... מהירה יותר של חזה אוויר, אפילו עם סיטורציה מאה באוויר חדר. מסיב הימוטורקס, ההגדרה של מסיב הימוטורקס זה הימצאות לפחות של ליטר וחצי של דם בעת הכנסת נקז חזה. חזה אוויר יכול להתפתח לאחר 6 שעות לאחרי דקירה. או לאחר הכנסת וריד מרכזי, Central venus catheter. מה זאת אומרת? יכול להיות שאחרי תקרה אנחנו עשינו לחולה צילום כזה ואנחנו לא ראינו פנימוטורקס, אבל יכול להיות אחרי מספר שעות החולה יפתח פנימוטורקס ואז הוא יכול לפתח מצב של אי יציבות הימודינמית או אי ספיקה נשימתית. ותמיד צריכים לחשוד שיש פנימוטורקס למרות שכבר עשינו צילום והצילום היה תקין. כנ"ל אותו דבר לגבי הכנסת וריד מרכזי, במיוחד אם אנחנו מכניסים את זה לאזור ז'וגולרי או סאב-קלוויאן, אנחנו צריכים כן לחשוד, לחשוד תמיד בפנימוטורקס, גם לאחרי צילום כזה שהוא תקין. כמו שאמרנו, ההבחנה של טנשן פנימוטורקס היא הבחנה קלינית לפני צילום חזה. אופן פנימוטורקס זה תת קטגוריה של חזה אוויר, זה בדרך כלל קשור לטראומה וזה נמצא מתחת לפריימרי פנימוטורקס, שזה חזה אוויר לחולים שאין להם מחלה ריאתית ברקע כמו COPD ומה שקורה באופי פנימוטורקס שיש לנו פתח בין החזה של החולה בין הפלאורה, בין הריאות, בין החלל של בית חזה, לבין האטמוספורה החיצונית, וזה בדרך כלל נובע מאיזושהי פגיעה בברי, בריאה, ואז נשאר לנו פתח באזור, למשל לצורך דוגמה, דקירה של סיכין, מישהו דקר מישהו בסיכין, ואז הוציא את הסיכין, ואז נשאר לנו פתח, ובדרך כלל הפתח הזה בכל שאיפה שהחולה לוקח אז הוא מכניס אוויר לכן וזה פשוט מחמיר את הפנומוטורקס ויכול לגרום לטינשן פנומוטורקס ולכן המטרה שלנו זה לסגור את הפתח משלושה צדדים ובדרך כלל משאירים צד אחד שהוא בטוח הצד הזה משמש אותנו בזמן נשיפה שיוציא אוויר החוצה אבל החולה לא יכול לקחת דרך זה שאיפה לתוך בטח הזה ובדרך כלל אנחנו לא מכניסים נקז חזה לאותו פתח כי זה יכול להגיע ישירות לרקמת ריאה או כלי דם. זה פשוט אם אנחנו מכניסים נקז לאותו פתח שנגרם על ידי למשל סיכין אנחנו כן יכולים לעבור אותו מסלול של סיכין וזה יכול להיות פגיעה בכלי דם או ברקמת ריאה עצמה. אם אנחנו מסתכלים על התמונה הזו, זו ממחישה לנו טוב מאוד את הפנימות וורקס. אם אנחנו מסתכלים על הצד השמאלי, אנחנו רואים סיכין שהיא תקועה בבית חזה. אם מישהו מוציא את הסיכין הזה, זה יכול להוות פתח בין בית חזה לאטמוספירה החיצונית של החלל החיצוני, ואז יש לנו מה שנקרא open תניות והטיפול הוא בצד ימין, כמו שאנחנו רואים בתמונה, זה הטיפול הראשוני, זה סגירה של... הפתח הזה דרך באמצעות שלושה צדדים פלסטרים יכול להיות פלסטר יכול להיות פד אבל העיקר זה לסגור משלושה צדדים ולהשאיר את צד אחד שהוא פתוח וזה בדרך כלל את צד שהחולה יכול להוציא אוויר אבל לא להכניס אוויר. תודה לכם.